מתאים ומוצא כן. גם את לא, גם את טענות הטובים וגם את האתרים שאומרים, נגיד סתם לדוגמה, פנסילבניה היא עדיין לא של ביידן. יש אתרים מכובדים מאוד בארצות הברית. קראתי את האתר הזה, הוא אומר מעולם לא הכרזנו על פנסילבניה כביידן, ולכן למה לא שינינו כלום. למה הם לא מכריזים על פנסילבניה? כי הם מחוקים לסיום הספירה החוקית, אתה יודע. אני מניח שאתה רוצה לשאוב אופטימיות מזה. אני כרגיל פסימיסט, אבל בואו נגיד בוקר טוב. בואו נדבר עם קובי ברדה, ראש תוכנית גל שערי מדע ומשפט, ומחבר הספר המפתח להבנת טראמפ. קובי, מה העניינים? בוקר טוב, אלן. באחוזים, כמה עוד תקווה יש למי ש... מה שנקרא תומך טראמפ, וגם יודע להסתכל על הנתונים, אבל תומך טראמפ בסוף. אז תראה, אני אוהב לתת דימוי שגמרנו הרגע ריצת 40 קילומטר, מראטון, ביידן עם החזה חשוף עוד רגע קורע את החוט, ומאחוריו טראמפ עם מקל, אתה יודע, של הקפיצה למות האלה, אתה יודע, עכשיו הוא תקע את המקל באספלט, והשאלה אם המקל יישבר לו או שיקפיץ אותו מעבר לקו הסיום. יותר סביר שיפסלו אותו, כי הוא לא בספורט הנכון, יפסלו אותו אם הוא רץ עם מקל, אבל... אבל זה הערכה הכי טובה שיכולה להיות. זאת אומרת, אני לא רוצה לתקף באחוזים, כי בניגוד למודל ששם יש תיקוף פה, אין לי תיקוף אמיתי, זה סתם משהו מאוד ציורי כדי להעביר. הסבירות היא שביידן יהיה הנשיא הבא, אבל... אני חושב שהסיטואציה היא כל כך מורכבת, מכיוון שבית המשפט אמור לקבוע איך ייגמרו הבחירות האלה, אני חושב שיש בן אדם אחד בעולם שבאמת יודע להגיד מה יקרה מהסיפור. לא, אבל יש אנשים שפועלים על פי היגיון, הם אומרים לעצמם כזה דבר. הפערים הם אפילו לא כמו אצל בוש ואל גור, זה לא 538-7 קולות, זה אלפי קולות, אתה יודע, בית משפט בעצם בהחלטה הזאת מחליט אם הוא נותן לטראמפ את הנשיאות ומעורר מלחמת אזרחים, כי זה מלחמת אזרחים אם טראמפ מקבל את הנשיאות. אומר זאת כך, מי שמדבר או מי שחושב או מי שמציג את זה ככה פשוט לא מכיר את ארצות הברית ואת החוקה. אתה יכול להעליב אותי ולהגיד אני, תסביר. לא, ולא מבין על מה על הקף פה, אני אסביר, אני אנסה להסביר, אוקיי? קודם כל יש כמה חזיתות שבהן פועלים, אבל בוא נדבר על החזית הכי משמעותית, לפחות בעיניי. החזית הכי משמעותית היא נושא של פרשנות שבית המשפט העליון צריך לתת לגבי נושא מתי יצא המעטפה, או מתי התקבלה המעטפה. זה כדי לפשט לאנשים את העניין. כן. מה שקרה זה שבמשך המון המון שנים, היו רק 5 מדינות שקבעו חוקים לגבי נושא של הצבעה בדואר. עכשיו בגלל העניין של הקורונה, מהר מהר מהר, עוד איזה 30 וכמה מדינות הצטרפו, ואפשרו בעצם להצביע דרך הדואר. אוקיי? כן. עכשיו מה שקרה זה קרה הדבר הבא. מדינה כמו פלורידה, קיבלה החלטה שהיא לא רוצה להסתכן, ואם המעטפה שלך לא הגיעה את יום לפני הבחירות, לא נספור אותך ביום הבחירות, תודה רבה שלום. לכן פלורידה גם כן אין רלוונטית לסיפור הזה. אוקיי. אבל יש מדינות, ובראשה מדינת פנסילבניה, שזה בעצם התיק שבו אנחנו דנים, שקיבלו החלטה על דעת עצמם, שהמעטפה יכולה בעצם לצאת מהדואר עד יום הבחירות בשעה 18:00. אוקיי, עכשיו, בפלורידה זו, בסליחה, בפנסילבניה נתנו עוד 3 ימים, בצפון קרולינה עד מחר המעטפה יכולה להגיע מקבול, אוקיי? אבל זה נשמע הגיוני, קובי, אם המעטפה יוצאת מהדואר, זאת אומרת שהיא התקבלה, רגע, שנייה, זה אומר שהיא התקבלה בדואר עד יום הבחירות. אני מצטער שאנחנו לא בענייני היגיון, אנחנו בענייני משפט, ובארצות הברית יש חוקה, והחוקה היא זאת שקובעת את הכל, ומתחת לחוקה מתחילה להגיע אגריגרציה. עכשיו צריך להבין שארצות הברית היא קונפדרציה של מדינות, ומה שקורה זה שכשמדינה לוקחת על עצמה סמכות שהחוקה לא נתנה לה, יש בעיה חוקתית, ומי שפותר אותה זה בית המשפט העליון. עכשיו, בית המשפט העליון יצטרך להכריע האם ההחלטה שקיבלה מדינת פנסילבניה כי היא התיק הנדון הייתה סבירה, הגיונית, פרשנות נכונה של החוק, או לא. במידה והתשובה היא לא, כל הקולות שאף אחד לא יודע להעריך אותם בדיוק, אבל זה יכול לנראה איפשהו בין 40 ל-100 אלף קולות, פשוט ייפסלו. עכשיו אני יודע שהדבר הבא שישראלי ממוצע יגיד, יגיד איך זה יכול להיות, להצביע זה יותר חשוב מהכל, איך רעי לב, נוראים, איך עושים דבר כזה, איך עושים? עושים. כי אם שיחקו שלא במסגרת חוקי המשחק, או הפרשנות הלא חוקית, הדבר היחיד שיכול לקום לאותו אדם שגזלו את קולו, אם תרצה שנהיה מאוד בוטים, בסדר? זה לתבוע את המדינה בתביעת נזיקין. רגע, העניינים האלה של החוקיות של ההצבעות תור הגיעו לבית המשפט לפני הבחירות. זאת אומרת, היו שופטים שאישרו... נכון,
לא, זה לא נכון. אם אתה מחפש אישור למה אני מאמין שהסיפור הזה נכון, אז אתה תבין כמה. הוא היה בעצם שתי פעימות. בפעימה הראשונה זה נשאל כסוגיה כללית. השופט קוונוש, אגב, אני פותח סוגריים, מינוי של הנשיא טראמפ, אמר, תקשיבו, אני מאפשר לכם לרוץ עם הבחירות לבריאות, אבל אני אומר לכם, אני שם פה דיסקליימר, יכול מאוד להיות שהקולות האלה הם קולות רעילים. קחו בחשבון, תעשו מה שאתם מבינים עם זה. אני אחליט אחרי. עכשיו, מיד אחר, לא, לא אני אחליט אחרי, אני מניח את, אני שם את התשתית החוקתית שתדעו שיש פה בעיה. מה שקרה זה שאחרי זה פנו, מיד אחרי הבחירות רצו המפלגה הרפובליקנית לבית המשפט העליון, וקיבלו צו ביניים של השופט שאחראי על האזור, על הדיסטריקט הזה, שאמר את הדבר הבא, תקשיבו, אני מאפשר להמשיך לספור את הקולות, סופרים אותם, אוקיי, ביידן שם בפער של 40 אלף, תשארו עוד איזה 60 או 70 אלף קולות לעצמי, אני לא רפרשתי לאחרונה, וזה פחות יותר המספרים, אבל הורה למדינת פנסילבניה שישימו את כל הקולות האלה בצד, בארגז בצד, כדי שאפשר יהיה לקבל החלטה, לדון על זה. ולדון על עכשיו, זה. רגע, קובי, קובי. אתה חושב שזה לא רלוונטי, הוא לא היה אומר את זה. אין בעיה, קובי, עכשיו זה עניין משפטי. אתה גם חושב שיש הונאות? כי אנחנו רואים כל מיני ציוצים וכל מיני הוכחות במרכאות. על מאות... נטל ההוכחה, נטל ההוכחה בסוף מונחת על שלוחי המפלגה הרפובליקנית. למרות שהיום בלילה הודיע התובע הכללי שיש חקירה של FBI בחשד להפרה ולהסדרים בבחירות. עכשיו, אני לא נכנס לכל הסיפורים שכל פעם זה כך, הוא נתן פה והוא לקח שם, זה כדי להוכיח את זה, יצטרכו באמת להוכיח שיש איזושהי סטייה מסוימת, כולל אגב הטענה שהיה גליץ' בתוכנה שהעביר הקולות מביידן לטראמפ וההפך. זה מסלול אחד. אגב, יש עוד מסלול, למשל, יש מסלול משפטי נוסף שמתנהל בימים האלה, על זה שלמרות שהיה צו של בית משפט שחייב לאפשר למשקיפים רפובליקנים לעמוד מרחק של 2 מטרים, דחפו אותם 14 מטר. כן, עם המשקפות, ראינו את ה... משקפת, מנסים לראות בדיוק את הזה, והיה שם 400 אלף קולות, זה היה ממש הפרה של צו בית משפט. קובי, רציתי לשאול אותך עוד משהו, אבל כשאנחנו רואים באמת... יותר ויותר ידיעות שאומרות, ג'רד קושנר מנסה להגיד לנשיא טראמפ לבטל. לא, באמת, זה ג'ימו קוסטה אומר את זה מ-CNN, זה כמו, אני לא יודע מה, אין לי יכולת, אני יודע מה, זה כמו שבן גביר יגיד שיריב אופנהיימר אמר לניצן הורביץ תפרוש, זה בערך, אני רוצה שאנשים יבינו את המשמעות. חבר'ה, תקשיבו, יש פה, אני רואה בעיה מאוד... הסביבה של טראמפ לא דוחקת בו לוותר? מה פתאום, מה פתאום, ממש לא, אפילו מלניה הוציאה ציוץ הזה שזה צריכים לספור את כל הקולות. אני בא ואני אומר דבר כזה, יש בעיה מאוד קשה, זה אמיתי, יש בעיה של אינבוס תודעה, למה? מה שקורה זה שהחוק קובע את המעמד הסטטוטורי, אם תרצה, של נשיא נבחר, אוקיי? President elect, רק אחרי שהאלקטורים מצביעים, והוא בעצם, בזמן שיש נשיא מכהן עד ה-20 לינואר, הוא הנשיא הנבחר, זה סטטוס, סטטוס בעל מעמד משפטי. אלא מאי, מאז שנות ה-60, שהשתכלל הנושא של השידור הטלוויזיוני, אז נקבע ששתי רשתות טלוויזיוניות שמכריזות, אוקיי? על זה שהנשיא נבחר בגלל כל מיני אלגוריתם. זה מדהים אגב, בדרך כלל זה מדהים. שבארצות הברית לרשתות הטלוויזיה יש את ה... בעצם את ה-PN הולכים, זה מדהים. נכון, כי אנחנו עדיין פתוחים, בשש מדינות אנחנו עדיין פתוחים, בגלל זה ריאל קליר פוליטיקס, מה שהתחלתם בתחילת הסגמנט, זה באמת נכון, הוא עדיין לא קרה, ריאל קליר פוליטיקס לא קרה, וזה אתר הפוליטי חשוב בתור בצורה, כי הוא אתר רציני, אוקיי? אז מה שקורה זה שברגע שיש שתי רשתות, וזה מה שקרה במוצאי שבת, הראשונה הייתה CNN, והצורה הייתה NBC, ואחרי זה כל השאר, בעצם צריך לעשות תהליך שמה שנקרא קונציבינג, זאת אומרת, המפסיד מתקשר להודות בהפסד, ואז יוצא הבחור שניצח, הבחורה במקרה שהיה קלינטון, שלום, אני הנשיא, תודה רבה, ואז כאילו יש לך את הלגיטימציה, אני אצל פרזידנט אלקט. קובי, כל ההסברים שלך מרתקים, והעומק שלך בהבנה האמריקאית, בסוף כשאני שואל את קובי ברדה על בירה בפאב, יש סיכוי של טראמפ יהיה נשיא, מה הוא אומר לי? הסיכוי כן, אבל הוא לא גבוה. אני אומר, הסיכוי הוא כן, כי אף אחד, אני באמת אומר, אף אחד לא יודע מה תהיה הכרעה משפטית, וזה מה שחשוב לי תמיד. כן, זה כמו סטר חיות, אתה יודע מה סטר חיות תפתור? מה שבטוח אני אומר לכם, שאנחנו באמצע דצמבר, אחרי שיהיה תהליך בחירת אלקטורים, אנחנו נדע בוודאות מי הנשיא הנבחר. עד אז, אני קשה לי להאמין שנדע מי הנשיא הנבחר. מטורף לגמרי. קובי ברדה, תודה רבה שאני תודה. תודה רבה לכם. כן.